אחרת זה מילה מורכבת, השאלה אם אתה מתכוון יותר למשהו פרקטי כמו נגיד פחד מגבהים, או יותר משהו אבסטרקטי כמו פחד לאבד הכל. אני מניח שזה כן סוג של פחד אבסטרקטי גם. מילה אבד הכל. כן, בגלל מילה. אז בעצם אותה תשובה. אותה תשובה. בעצם פחד מהסוף, כאילו? לא הסוף דווקא, כי אני יכול, אני יכול להיות מכירים שבהם אפשר להמשיך לחיות אחרי שאיבדת כביכול הכל. מה זה הכל מבחינתך? הכל מראש. זה ככה, יש אנשים שהם נגיד במצב של צמח, אוקיי? הם סוג של איבדו הכל כבר, אבל הם עדיין חיים, זה לא חיים. אז למה היה לך חולצה אחרת שהצגת את עצמך? כי... החלפת חולצה. המדרוך. בשינה שינה. המבוקד של יומיים. פתאום שאלה אחת אתה עם חולצה אחרת, שאלה שיחות עמדות אותה עם חולצה. מה הולך פה חבר? המבוקד של יומיים. שהשתחררתי מהצבא. היה לא מזמן. כן, זה היה לא מזמן, אני יודע, אבל זה רגע פשוט... גזרתי את החוגר, זה לא הרגע שהרגיש, כי גזרתי את החוגר ואמרתי, אוקיי, מה אני עושה עם זה? ואז חזרתי כאילו בבית ים אתם שכחים, אני כזה, אוקיי, מה עכשיו? אז החיילת שם אמרה לי, זהו, עכשיו אתה יכול ללכת, עכשיו אתה אזרח. למה זה הכי כזה מנושר? כי סיימתי עם התקופה הנוראית הזאת שמקראת צעד. אך קשה ובשם לצאת לאזרחות. לצאת לאזרחות היה לי קל, היה לי קשה בצבא. לפני הצבא היית אזרח, לא היית, אז מה שונה? צבא כן שינה אותי. לא שרק הצבא שינה אותי, אני מאמין שאני שיניתי את עצמי יותר כי התבגרתי יותר באמצעות הצבא ובלעדה. אני חושב שסיירת מחשבות ולא בקטע של לקרוא את המחשבות של אנשים אחרים בשביל לדעת מה חושבים עליי, אלא בשביל לנסות ולהבין מה הם עוברים בחיים שלהם בשביל להרשות לנסות לשפר גם את החיים של מי שנמצא מסביב. אני רוצה סופר הירו שהוא מנטלי רק. אתה רוצה את זה עם כיסא גלגלים מרחף וצהוב וקרחת? זה מה שבאים עובדת. ברור, היית פשוט עוזר לאנשים רנדומלית. לא רנדומלית. היית הולך ברחוב וקורא את המחשבות שלהם, היית, אתה יודע, פשוט שומע. אני חושב שלא הייתי מתפקש לאנשים יותר ספציפיים שאני רוצה לעזור להם. מי אתה רוצה לעזור? אנשים שקרובים עליהם. זה לא הכי סופר הירו, אבל אוקיי. סופר יום משפחתי כזה. היית הולך עכשיו לטס לעולם, מקומות, עניינים, עוזר בכל העולם? בכל כן, אבל להתחיל מקטן. הבנתי. אוקיי. די תכדי חשבת על זה הרבה. הקיום הוא קו. הקיום זה לא דבר שאני יכול למטה בצורה מילולית או פיזית. אין לי ממש בערך להגדיר את הקיום, בגלל שהקיום זה הכל והקיום זה כלום גם. הקיום סובב אותנו ואנחנו סובבים את הקיום ואנחנו מאוחדים איתו ומפרדים איתו. הקיום זה הכל. כל המטרה של כל הקיום זה לפתור אותו. אני חושב שיש להם יותר מזל. מה זאת אומרת לפתור? מה זה אומר לפתור אותו? אם אתה יודע מה זה לפתור את הקיום, כדי שהייתי יותר מצליח כמו שאני אוהב. רגע, אתה חושב שהקיום הוא כמו פאזל? כן. משהו במה שהוא אומר, אבל אני לא חושב שאפשר לפתור את הקיום, כי אז לא יהיה קיום. כאילו, אתה אומר, כי הקיום הוא כן קונפליקט, זה נכון. אולי זה מה שעושה מפץ גדול. צריך קונפליקט בשביל שיהיה קיום. עוד שהסיום של הקיום בעצם... זה סיום הקונפליקט. ההבנה של הקיום. זה מאוד עמוק. יש הרבה אנשים שהשפיעו עליי במהלך החיים שלי. ואני משתדל לקחת לפחות את המעט מהאנשים, כל עוד אני יכול. עכשיו... אני אגיד שיש אנשים שהשפיעו עליי יותר, אני מניח שזה כל האנשים שקרובים אליי יותר, שזה המשפחה שלי והחברים הקרובים אליי. כן, יש עוד אנשים שהשפיעו על החיים שלי כי הם היו מפקדים שלי ודברים כאלה, או מורים. אולי אז בוא תיקח את המשפחה ואת החברים, שים אותם בצד, כי זה אובייסלי הם השפיעו עליך כי הם קרובים אליך, ותחפש אולי מישהו שהוא לא קרוב אליך, אולי אפילו לא פגשת אף פעם. אולי מישהו שאתה מעריץ, הערכת. כיבדת, שמעת עליו סיפור, דמות בדיונית, זה לא משנה, השפיע עליך. גדלתי על הרבה סדרות ילדים. מי השפיע עליך הכי הרבה לדעתך? אני מאמין שכמו באטמן, כאילו דמות כמו גוקו וכאלה. כמו מה אני שומע? כמו
כמו באטמנו, כמו גוקו, דברים כאלה, זה דברים שגדלתי. גוקו? גוקו. גוקו? סדרת אנימה, אני כלשהי. סדרת אנימה, הרבה בגיל שלך גדלו על זה. איך סון גוקו השפיע לך? לעמוד על שלך. אוקיי. זה דמויות שנועדו. לדעת שחשוב שיהיה לך תכונות הכי בולטות באינטראקציות ונושיות. זה מה שהופך משהו לבי? למה? עכשיו אני מגיע. הייתי מתגייס. מצחיק, כי הרגע המושל בחיי, כמו שאמרתי, זה הרגע שבו השתחררתי, ו... זה לא תוקע, זה כן, הרגע שהייתי משנה, זה הייתי במתגייס. אז למה התגייסת? חשבתי שזה יהיה נכון. עם התודעה שלי היום הבנתי שזה היה לי לא מתאים. שאני לא צריך את זה. אוקיי, וזה היה ממש חשוב לך, כאילו אתה לא מעניין לך בכלל לחזור ל-60s או 50s או לראות מה היה... מעניין, ברור ש... מה קרה פה לפני מיליון שנה? אני לא אומר שזה לא, אני הייתי יכול גם הייתי עוד נושא אחרון בשביל לראות איך קיום נוצר. כי מה אני את המושלים לזה? כן, קיבלת הזדמנות. ברגע שהיה לי את הכלים לזה, הייתי בודק את זה. כן, יכלת לראות איך קיום נוצר ובחרת לא להתגייס? מרגיש כאילו שההורים אפילו עליך לחץ להתגייס? קשה לי להגיד, כי ההורים אמרו לי שההחלטה היא בידיים, בסופו של דבר חזרו על הרבה, אבל הם לא נתנו לי ממש לראות מה האופציות אם אני לא אתגייס, הם יותר דיברו איתי על האופציות רק אם אני כן אתגייס, אז כן סוג של הפעלת לחץ, משהו כבר נראה לי היו מודעים לזה, אתה יודע שם נותנים לחץ. אני בסך הכל עוד חתיכה מהפאזל שמנסה בדרכה להרכיב את החתיכה הלאה. כששואלים אותך מי אתה, אז אתה אומר לי שאתה תמיד מרגיש כאילו שאתה חלק מפאזל? כולנו. יכולים להיות. ואתה לא יודע, ואתה יודע מה זה הפאזל הזה כאילו? לא. אתה לא יודע מה זה הפאזל הזה, אבל אתה חלק מפאזל. גם אתה. אתה יודע מה זה החלק מפאזל הזה שאתה? כן, חלק מפאזל זה... בסופו של דבר הפאזל הזה מרכיב את הקיום. ומה זה החלק הזה שאתה אומר? מה הוא, מי אתה בעצם, שאימות אחרת? איזה חלק אני בקיום? הכוונה שלי בזה שאני חלק, שאני אקים את החלק הבא הזה, בתקווה שאני כן אצליח למצוא איזשהו אמצעי שקיים את התשובה לשאלה מה הוא קיום. ואם לא, אז אתה לא חלק מהפאזל? אם לא, אז אני לא חלק מהפאזל. כשהוא אומר פאזל, הוא מתכוון פאזל, הוא לא אומר תמונה. הוא מתכוון פאזל, שזה אומר שגם יכול להיות חלקים שלה יכנסו. להיות חלק מהתמונה, להשלים את החלקים שלהם. כן, כי זה הקונספט של פאזל, הוא מאפשר לך גם את זה. ותמונה לא מאפשר לכם, זה יוכל להגיד שהעולם הזה הוא תמונה, אבל הוא משהו פאזל, כי באמת יש אופציה כזאת איפשהו, שהיא מאוד מוחשית, שאתה לא חייב להיות מסונכן עם הקיום, יש לך גם את האופציה הזאת של לא להיות חלק מהתמונה השלמה, ואיפשהו כאילו להיות מנותק ממנה, יש בזה איזשהו משהו אמיתי, משהו אומר. לא כל החלקים מתאימות. לא כל המתאימות. הן יכולות להתאים, אבל הן לא כל המרוצות להתאים, יש להם אופציה. כל הקונספט של פאזל זה שהוא מתפרק ושהוא יוצא, שחלקים מהתמונה יוצאים, או נכנסים, מתחברים, יש להם אופציה כזאת. אז למה יש אופציה כזאת? בקיום הזה יש לה אופציה כזאת, כנראה. או לקיום שלנו, או מי שאנחנו לפחות, זה בטוח. אז התשובה לשאלה מי אתה, זה חלק מתאים או לא מתאים בפאזל? מזה התחלת? כן, כן, הייתי בקצרה. מי שאני רחבתי, כמו שהרגשתם. גלעד, גר בנהריה, עובד כרגע בתחנת דלק, אחרי צבא בדיוק, עובד במועדפת. התחלתי להתעסק בתחום הרוחניות, במוזיקה, באמנות באופן כללי יותר לאחרונה. זה מי שאני...